אנחנו שמענו שפולארד עוד מעט יכול להגיע לארץ. אני אספר לכם, יש בגמרא כתוב על שירת דבורה, שדבורה שרה, אז היא מתארת איך כולם עוזרים לי, איך כוכבים עם סילותם נלחמו עם סיסרא. גם ביציאת מצרים, אז ארץ רעשה, שמיים נטפו, כל המציאות באה לעזור. וגם בני אדם צריכים לעזור. היו שבטים שעזרו, היו שבטים שלא. ואז היא אומרת על מרוז. אור הוא מרוז, כי לא באו לעזרת השם, לעזרת השם וגיבורים. אז רש"י במקום מביא בשם חז"ל משפט מדהים. כל מי שעוזר את ישראל, כעוזר את השכינה. שנאמר, כי לא באו לעזרת השם, איך עוזרים לקדוש ברוך הוא? אם אתה עוזר לגיבורים, אתה עוזר לאלה שנלחמים, עזרת השם לגיבורים. אני זוכר כשהייתי אצל פולארד, אז הוא סיפר לי דבר תורה שאבא עליו השלום אמר לו. אומר, יש פסוק אומר, גם כי ילך בגיא צל מוות, לא יירא רע כי אתה עמדי. תראו שפשט, גם כשאדם נמצא במאסר, במקום קשה, הוא לא מפחד, למה? כי השכינה איתו, כי אתה עמדי. אז אחרי שהוא אמר את הפירוש הזה, אמר לו הרב, אני אגיד לך פירוש אחר, עם פיסוק אחר קצת. כי מה אתה אומר? שהשכינה נמצאת עם האדם שנמצא בגיא צל מוות. זאת אומרת, אפשר לומר, גם כי ילך בגיא צל מוות לא יירא, אני לא מפחד. אם רע, אם יש משהו לא טוב, זה בגלל שגם אתה ריבונו שלא נמצא פה איתי בגיא צל מוות. רע, כי אתה עמדי. זה, אומר, הרב אמר את זה בדמעות. רוצה לומר, מי שעזר את ישראל כעוזר את השכינה, אז גם השכינה איתו. וגם כשהוא נמצא במקום הכי קשה, השכינה איתו. מה זה אומר? כן, זה מסביר איך הוא החזיק מעמד בכלא, כל כך הרבה שנים. וזה גם אומר שכשהוא יבוא לארץ, שכינה תבוא איתו. כך כתוב, ושב השם לוקח את שבותך ורחמך, שכשהם חוזרים שכינה עמהם. האמת ראינו, כשהיינו שם, ראינו אותו, ממש רואים ששכינה עליו. יהי רצון שנזכה לראות עין בעין, אמן ואמן.